האמונה, גיהנום. אם זה אמונה, גם חי בגיהנום. או אמונה, או דיכאון. ואם אמונה, שמחה וביטחון. אם אדם היה לו אמונה, ביטחון, שלם בשם, היה רואה את הטוב שיש בכל דבר. בכל רע היה רואה את הטוב שלו. אם אדם מאמין שהכל זה חסד ורחמים, אז הוא מרוצה. הוא מרוצה מכל היסורים שעוברים עליו, הכל. אין, אם היו כולם אומרים תודה, לא היה צרות, לא היה גלויות, כבר הייתה גאולה שלמה. כי העיקר אנחנו רוצים גאולה שלמה בלי איסורים. מה אתם חושבים בורא העולם? לא רוצה שיהיה גן עדן בעולם הזה, הוא רוצה שיהיה גן עדן. אבל גן עדן יחד איתו. אתה רוצה גן עדן בלעדיו? עם התאוות? בלעדי השם? אין גן עדן בלי השם. תהיה עם השם, יהיה לך גן עדן בעולם הזה. פשוט גן עדן.